לא הבנתי, אתה רוצה שנזמין את רפאל השחר או רפאל השחר? הם עפו. הם עפו, אהוב שלי. אז תבן רעים ליאב. בחצות עוד יושבים פה בסניף, איפה החוץ התנועה, השם ישמור. ליאב הקומונרית, חניכים, מדריכים וגם נחשון, חזרות וצביעות, הופעות בחמישי, אוי ואבוי. איזה סניף יא רבי, הולך להיות פה מטורף. אוי לא, אוי לא, המשטרה כמעט כבר כאן, כל היום בסניף חמסה. ונהיה פה מסוכן, הכנה ונבטים, כל השבטים פה מתרגשים, לילה לבן צפצופים בלגן. ליה והסגל יוצאים להפסקה, חודש ארגון היה פצצה, מחזירים את האווירה, פרויקטים, חיילים, זוכרים את החטופים ונשות המילואים. 1, 2, 3 בחצות עוד יושבים פה בסניף, איפה החוץ התנועה, השם ישמור. ליאב הקומונרית, חניכים, מדריכים וגם נחשון, חזרות וצביעות, הופעות בחמישי, אוי ואבוי. איזה סניף יא רבי, הולך להיות פה מטורף.